רוצה להכין איתכם אחד מהמתכונים הכי אהובים עליי. זה נהדר, בריא, ואפשר להכין ממש בדקה. אני אוהבת אותו על לחם, ואפשר גם למרוח אותו על כריכים לילדים לבית ספר. כל מה שצריך זה תערובת זרעים. יש לי פה כל מיני סוגים. יש לנו סומסום, יש לנו חמניות, יש לנו זירי כוסברה שעוזרים ממש לעיכול, ויש גם זירוני דלעת. אנחנו נצטרך גם כן קצת מלח ים. אז ככה עושים. פשוט מעבירים את כל הזרעים, אפשר להשתמש בזרעים האחרים גם כן, לטוחן קפה, עם טיפה של מלח, וטוחנים. זהו. אני מעבירה את זה לקערה ומוסיפה שמן זית. רק מספיק כדי להפוך את זה לממרח. זה מה זה טעים ומה זה מלא ויטמינים ומינרלים, דרך נהדרת להתחיל את היום. Yummy.